בוקר טוב גדי, רק משהו קצר שמאוד רציתי לשתף. היום אני מנהלת בית חם לבנות בשם בית נחמה בירושלים. זה מקום שנותן בית, טיפולים, תמיכה לבנות שעברו טראומה והן ללא מסגרות. וזה דבר מגניב, אבל בעצם כל המודל שאנחנו בנינו פה זה דבר שלקחתי ולמדתי מהעולם הקרניו-סקרלי ורציתי לשתף את זה. בעיקרון, כשאנחנו מטפלים באיזושהי דיספונקציה בתוך המערכת, אז כפי שלימדת אותנו, אנחנו פשוט מחזיקים, מקשיבים לתנועה הדיספונקציונלי, עוקבים אחריו, מחכים, תומכים, ללא אג'נדה, ופשוט ממתינים עד שהגוף מתחיל לסדר את עצמו חזרה לתנועה אופטימלי. והרי כשאנחנו מנסים לתקן את הבעיה ולדחוף אותו בכוח, הגוף נכנס להתנגדות ומושך את המערכת לעוד יותר דיספונקציה. וכשאני חוויתי את זה על גוף האדם, אמרתי לעצמי, וואו, זה דבר מדהים. אם היינו יכולים לעשות אותו דבר עם דיספונקציה בנוער, במקום לנסות לתקן אותם ולדחוף אותם ליותר התנגדות, ופשוט לתת להם את התמיכה הזה, את ההקשבה, את ה-following and listening והסבלנות ללא אג'נדה, אז הרי הדיספונקציה לאט לאט יסדר את עצמו מהכוח הריפוי הפנימי, וזה דבר שאנחנו רואים פה על השטח, וזה דבר מגניב, ואני פשוט מלאה תודה על כל הנכס הזה שנתת לנו. תודה ויום נעים.